אני גאה ושמחה להיות חלק מהסתדרות המורים ונהנית, כמו שאר הצוות שלי, מפעילויות, מתמיכה ועזרה ואוזן קשבת. אנחנו מרגישים שיש לנו גב. תודה רבה לחני ולכל העושים במלאכה בסניף חיפה. אנחנו נהנים מפעילותכם, מברכים עליה ושמחים להיות חלק ממנה. רציתי לספר על הפעילות של הסניף, פעילות שתורמת הרבה. אם זה הפעילות שתורמת, פעילות תרבות שתורמת לנו המון, אם זה כל הפעילויות שמתוכננות לקיץ, כל הדברים היפים שהם עושים בסניף, שהרבה ועדי עובדים אחר כך אומרים שהם לא מסוגלים לעמוד במחירים הזולים שאנחנו מקבלים וגם ביחס החם, בעיקר ביחס החם. סניף חיפה הוא סניף מיוחד, יש בו עובדי הוראה מקסימים. סניף גדול מאוד, מונה כ-13,500 עובדי הוראה, עם כ-400 מוסדות חינוך, פיזור גיאוגרפי גדול. אנחנו מגוון רחב מאוד של עובדי הוראה שמרגישים בית חם, אוזן קשבת ולב פתוח, כאן בסניף לכל עובד הוראה. המייחד את הסניף הזה, כפי שציינתי, קודם כל, זה הפתיחות והטיפול המקצועי לכל אחד ואחת שנדרש. עם הרבה מאוד הצלחות, תמיד שואפים ל-100% הצלחה, עדיין אין 100% בכל, אבל אנחנו שואפים ל-100% הצלחה, הרבה מאוד תמיכה ועזרה. לפחות פעם בחודש אנחנו עורכים לעובדי ההוראה שלנו אירועי תרבות כאלו ואחרים, מסובסדים, מהנים, ואנחנו מקווים שנרחיב לעוד פעילויות. אנחנו זמינים למורים, ורוב הבקשות שמתבקשות על ידי הוועדים בבתי הספר נענות בשמחה, כי כל מה שעוזר לקדם את המורים, הן בפן המקצועי והן בפן של תרבות ורווחה, אנחנו הכתובת, הסתדרות המורים וכל הצוות המדהים והמקסים שיש לי כאן בסניף. אז גם זו הזדמנות לומר תודה רבה לכולם.